קראנו פרשת שמות. יש כאן איזה דבר שהוא למעשה עקרוני מאוד בעבודת השם לכל אדם ואדם, ולא רק בעבודת השם אלא בכלל בחיים שלנו. מה יכול לתת לאדם מה שנקרא מינוף, לתת לו לעלות למעלה? מה יכול לתת לו את הכוח הזה? אחד הדברים הגדולים ביותר שהאדם אולי לא מייחס להם חשיבות, אבל הם ממש, איך נקרא לזה, בסיסיים ויסודיים ביותר בעבודה. וזה מה שנקרא ביטחון עצמי, או להאמין בעצמו ולדעת את מעלתו. תדע מי אתה. תדע כמה אתה חשוב, כמה אתה גדול, וכמה כוח גדול יש בך. כוח רב בך. יש לך כנפי נשרים, כנפי רוח, רק תנסוק. רק תעלה. אדם חייב להיות מודע לכוחות שלו. לא לחשוב שזו ענווה, לחשוב שאין לי כוח ואני כלום. זה ענווה פסולה. לא, ויגבח לי בו בדרכי השם. אני צריך לדעת מי אני, אני צריך לדעת מה הכוחות שלי. יש לי, ברוך השם, חוכמה, בינה, דעת, יש לי כוחות שהשם נתן בי, ואני חלק אלוה ממעל, וכמו שהקדוש ברוך הוא כל יכול, כך האדם נגזרת של הבורא, ויפח באפיו נשמת חיים, והיה האדם לנפש חיה, מאן דנפח מדילי נפח, אומר הזוהר הקדוש, מסביר בעל התניא, זכותו יגן על כל ישראל בשנור זרמן מלאדי, זכותו יגן על כל ישראל, הוא אומר, מאן דנפח מדילי נפח, אומר, למה דווקא אמר נפח? הוא אומר, כשאדם מדבר, גם יוצא אבל מפיו. אבל הוא אומר, זה חלש. זה לא חיות. אבל כשאני נותן נפיחה, זה ממש חלק מהעצמות שלי. אומר, ותראה שמי שנופח, מנפח בלון, הוא מתעייף. למה הוא נותן חלק מהעצמיות שלו. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא יטביע בך, בי, בנו, כוחות אינסופיים. גמרא, מסכת ברכות. הגמרא אומרת, יש מקבילות בין האדם לבין הבורא. הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה, אף הנשמה אינה רואה ואינה נראית. הקדוש ברוך הוא חי וקיים לעולמי עולמים, אף הנשמה קיימת ולעולמי עולמים. הקדוש ברוך הוא רואה מסוף העולם ועד סופו, נשמה רואה מסוף העולם ועד סופו. וכן על זה הדרך, ידידי, אתה, יש בך בחינת אלוקות. שמעת? זאת אומרת שאתה לא יכול לבוא ולהקטין את עצמך, להגיד, מי אני? מה אני? לא, ידידי. זו לא ענווה, זו שטות. מי חושב שהוא כלום? זה לא אומר שהוא חכם, זה אומר שהוא טיפש. כך אומר התנא באבות. אם אני הייתי אומר, יכלתם לזרוק עליי עגבניות. אבל העגבניות יקרות היום, לא כדאי לכם. אז אני אומר לכם שתבדקו בפרקי אבות מה כתוב, איזה הוא חכם המכיר את מקומו. זאת אומרת שמי שמכיר את מקומו ויודע מי הוא, הוא חכם. מי שלא מכיר את מקומו, מה זה? טיפש. אומר, מכלל אין את השומע, לא בכלל את השומע, נכון? איזה הוא חכם המכיר את מקומו? מי שמכיר מי הוא, סימן שהוא חכם. מי שלא מכיר מי הוא, מה הוא? טיפש. אז אדם צריך לדעת מי הוא. אתה אמור לדעת את הכוחות שיש בך. אתה אמור לדעת מי אבותיך ואבות אבותיך, שאתה בן לאברהם, יצחק וליעקב, בן נסיכים, בן מלכי קדם, בן אנשים גדולים, בן לאומה גדולה, בן למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, לא פחות ולא יותר. בני, כה אמר השם, בני בכורי ישראל. נקודה. פרשת שבוע שלנו, ורעולם אומר לפרעה, אם אתה לא משלח את בני, הנה אנוכי הורג את בנך בכורך כבר בסבל למכת בכורות. אתה מתעסק עם הבן הבכור שלי? אין בעיה. אני מגיע למכת בכורות, ופה בסבל כבר למכה האחרונה שאני הולך לחסל אותו. זאת אומרת, רבותיי, צריכים לדעת קודם כל מי אנחנו. מעלת העובד, מי אני, מי הבורא, כמה הוא גדול, וכמה לי נאה ויאה וראוי לעבוד למי שמה בעולם באשר הוא מלכי, אבי, וכן על זה הדרך. מה זה קשור לפרשת שבוע? אתם יכולים לראות את זה גם בפרשת שבוע, וזה למעשה בנגזרת והנגזרת מפרשת שבוע גם להפטרת פרשת השבוע שקראנו בשבת. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו, ואומר לו, נגלה אליו ואומר לו, תשמע, אני רוצה לשלוח אותך לפרעה, ואתה הנה צעקת בני ישראל באה אליי, וגם ראיתי את הלחץ שמצרים לוחצים אותם, ואתה אל שלך אשלחך אל פרעה,
והוצא את עמי בני ישראל ממצרים. ואמר משה לאלוהים, מי אנוכי? כי אלך אל פרעה, וכי יוצא את בני ישראל ממצרים. ואמר, כי יהיה עמך, וזה לך עוד, כי אנוכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים, תעבדו את האלוהים על הר הזה, תעבדו את האלוהים על הר הזה. ויאמר משה לאלוהים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם שלחני אליכם, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם. ויאמר אלוהים אל משה, יהיה אשר יהיה, וכו'. אחר כך, הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה, ומה אומר לקדוש ברוך הוא? בונו של העולם, תראה, כבד פה, וכבד לשון אנוכי, לא יש דברים אנוכי, מתאמור גם מתאמור, גם משלשום, גם מסדבך אל עבדיך. משה רבנו לא רוצה לקבל את המינוי. והקדוש ברוך הוא אומר לו, מי אשום פה לאדם, מי ייתן אילם או חרש ופיקח או עיוור וכו', הכל אני. רבותיי צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא פה אומר למשה רבנו, אתה צריך להכיר במעלה הגדולה שניתנה בך. אתה אדם גדול, אתה אדם ענק, אתה אדם ראוי, אתה אדם מסוגל, הגם שיש בך חסרון של דיבור, זה לא מונע ממך. הכל זה אני. כי אני אבא שלך ואני נותן לך את הכוחות. ככה הוא אומר לו גם מפורש בפסוק שקראנו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, קראנו עכשיו, כי יהיה עמך. כי יהיה עמך. שימו לב רבותיי בהפטרה של פרשת השבוע, דברי מרמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין, אשר היה דבר אדוני אליי לאמור, בטרם אצורך בבטן ידעתיך, ובטרם תצא מרחם מקדשתיך, נביא לגויים נתתיך. שמעתם? בטרם אצורך בבטן, עוד לפני שיצרתי אותך, ידעתיך, נביא לגויים נתתיך. ואומר, אהה אדוני אלוהים, וידעתי דבר כי נער אנוכי. מי אני? מה אתה פונה אליי בכלל? איפה אני ריבונו של העולם? ואומר, אדוני אלוהים, אני לא ידעתי דבר כי נער אנוכי. אני לא יודע כלום. שימו לב למילים. ויאמר, אדוני אליי, אל תאמר נער אנוכי, כי על כל אשר שלחך תלך, ואת כל אשר צווך תדבר. אל תירא מפניהם, כי איתך אני להצילך נאום אדוני. פילי פלאות. וישלח אדוני את ידו ויגע על פי ויאמר אדוני אליי, הנה נתתי דבריי בפיך. ראה הפקדתיך היום הזה על הגויים ועל ממלכות, לנטוש ולנטוץ, להעביד ולהרוס, לבנות ולנטוע. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, מה אתה רואה ירמיהו? ואומר, מקל שקד אני רואה וכו'. פילי פלאות. רבותיי, זה בשבילנו דוגמה וסמל. אדם אומר, נער אנוכי, אני לא מסוגל. רבותיי, אם הרב שח עליו השלום אומר, אני נער ואני לא מסוגל, לא הייתה היום שיבת פונוביץ'. אם החפץ חיים היה אומר, נער אנוכי, לא היה לנו היום את כל המשנה ברורה ואת כל החפץ חיים. אם כל אחד היה עושה ענבה פסולה, לא היה לנו פה היום לא שס ולא תורה ולא גמרא ולא הלכה ולא רש"י ולא תוספות, לא רי ולא רבן אותם, לא רטפה ולא רשב"א, לא רשב"ם ולא ראש, לא ריף ולא רמב"ם, כלום לא היה לנו היום. כי כל אחד היה עושה ענבה פסולה. הלו, יש ענבה פסולה ויש ענבה שהיא ראויה ויש ענבה שהיא פסולה ויש ענבה שהיא ראויה שצריכה להיות נכון. גם כשאתה עולה, אל תחשיב את עצמך ותדע שהכל מאיתו יתברך. אבל מכאן ועד לא להאמין בכוחות שלך ולא לדעת מי אתה, בין מי אתה, מה הכוחות שניסחו וניתנו בך, זה פשע. מה לכופר? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אל תחת מפניהם, כך אומר ירמיהו, פן אחיתך לפניהם. אם אתה תהיה פחדן, אני אגרום להם שבאמת יהיה לך ממה לפחד מהם. אתה צריך לדעת, אין דבר כזה נער אנוכי. אני שולח אותך? סימן שיש לך כוח. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. בכל אחד מאיתנו נסך הקדוש ברוך הוא כוחות מיוחדים. אין יהודי רבותיי דומה לחברו. לכל אחד יש כוחות מיוחדים שאין בשני. ראובן לא דומה לשמעון ושמעון לא דומה ללוי. כל יהודי יש משהו מיוחד שהוא בלעדי שלו. ואם הוא לא ינצל לזה, זו תהיה בכייה לדורות כי אתה איבדת. יש סיפור על הנציב מוולוז'ין. אתם יודעים איזה נציב? נציב ראשי תיבות רבי נפתלי צבי יהודה ברלין. הוא היה בוולוז'ין. הנציב מוולוז'ין, גאון עצום היה. כשהוא היה ילד קטן,
הוא היה שובב. הוא היה לומד, לא היה מבין כלום. שום מילה בלימוד. הוא היה רק משתולל ועושה בלגנים, והולך לתלמוד תורה ומשתגע ומפריע וקופץ. מדלג על הערים וקפץ על הגבעות. אבא שלו כבר לא ידע את נפשו מהילד הזה. כל יום קוראים לה מלמדים והמנהל, הילד שלך עשה והילד שלך עשה, והוא לא לומד והוא ככה והוא מפריע. והוא... מה יהיה? מה יהיה? לילה אחד, כמה שאבא שלו מדבר איתו לא עוזר. לילה אחד הוא הלך לישון. וההורים שלו חשבו שהוא ישן. הוא לא היה ער. הוא שוכב על המיטה. אבא שלו היה סנדלר, אני לא זוכר מה היה, נפח, לא יודע, היה איזה מקצוע. ואמר לי, אשתו תשמעי, מחר, גמרנו. הילד הזה, תלמוד תורה לא ילך, אני לוקח אותו איתי לעבודה. הוא שמע את זה, הוא התעלף. מה? אני אהיה נפח? אני אהיה סנדלר? מה, אני לא אהיה תלמיד חכם? איזה בושות. קם, ובא להורים שלו והתחיל לבכות. אמרו, אבא, אמא, אני מבטיח לכם, אמא, אבא שעזבנו אותי, אני יכול, אתה סתם מבטיח. אבא, אני מבטיח לך, אני אעשה הכל. אתה לא תכיר אותי. בכה, בכה, אמרו לו, טוב, ניסיון אחרון מחר. הלך לתלמוד תורה, לא תכיר אותו. יושב, מקשיב. המלמד לא הבין מה עשו לו ההורים שלו. אולי אבא שלו חילע אותו כל הלילה, מה עשו לו? אמר, אולי מקרהו. מחר עוד יותר טוב מתמוד. קיצור כך הלך ועלה, עלה ונתעלה, ונעשה הנציב מוולוז'ין. כתב ספרים פילי פלאות. היה ענק בתורה. אי אפשר לתאר מי זה היה נציב מוולוז'ין. והוא, לפני פטירתו, שם את כל הספרים שלו לידו, ואמר להם ככה, תקשיבו טוב. אם אני הייתי עכשיו, אומר להם, עולה לשמיים, אתם יודעים מה אומר לי הקדוש ברוך הוא, תראו לעצמכם שהייתי נפח באמת, והייתי שומע בכל אוריי. לא הייתי מתאמץ, הייתי מגיע לשמיים. היה מראה לי הקדוש ברוך הוא עכשיו את כל הספרים האלה, שלי שאני חיברתי, היה אומר, מה זה? לא יודע, ריבונו של עולם. לא יודע? זה מה שהיית צריך לכתוב בחיים שלך. אני לא יודע אפילו לקרוא, לכתוב. זה מה שהיית צריך לעשות. מה הייתי עונה? אומר, אבל היום אני שמח, שמחה גדולה, שכתבתי את הספרים, וישבתי ועמלתי. אתם יודעים, רבותיי, כמה הרב עובדיה מסתובבים ברחוב? אתם יודעים כמה הרב בן ציון, אבא שאור, מסתובבים ברחוב? אתם יודעים כמה הרב שח וחפץ חיים מסתובבים ברחוב? מישהו היה, תארו לעצמכם, חס ושלום, הרב אורי זוהר עד היום, אני שר אורי זוהר. אתם יודעים איזה הפסד? מה? הלו, יש בך כוחות, רק לאן אתה לוקח אותם? את כוחות יש לכל אחד. רק מה, הוא מנצל אותם לדברים אחרים. הוא לא מתאמץ באיפה שכן צריך לתת את המקום, את הדגש הנכון. וזה צריכים לדעת. שבאמת, כוח יש לכל אחד. שאלה רק איפה הוא שם את הכוח הזה. יש ברחוב מלא אנשים שהיו בישיבות ונפלו. היה פעם אחד הגדולים, הוא לקח את התלמיד שלו לחלון ואמר לו, אתה רואה את זה? הוא אומר, מה אתה רואה? אומר לו, אנשים. אומר לו, אני רואה מצבות. אומר, למה מצבות? הוא אומר לו, אתה רואה, זה יכול להיות חפץ חיים. זה יכול להיות הרב שח. זה יכול להיות זה. זה יכול להיות זה. אומר לו, אתה יודע למה הם לא הגיעו לאן שהם היו צריכים להגיע? זה היה קנאי, קנאי בחבר שלו, ותמיד עשה תחרות לאן להגיע, ובשביל זה הוא לא הגיע. כשהוא לא הגיע, הוא התייאש וברח מהישיבה. וזה היה לו דמיונות. ואומר, אבל אף אחד לא ניצל באמת את הכוחות האמיתיים שיש בו. הרבה אנשים מנסים לחכות את השני, ולנסות לעשות מה שהשני עושה, ורוצה רובי, רוצה להיות שמעון, ושמעון רוצה להיות לוי, ולוי רוצה להיות יהודה. הלו, אמר... הביזוש המעני פה לי עליו השלום, אחיו של רבי מלך מליזנסק, זכותם יגן לנו כל ישראל, אמר הביזושה, כשאני אבוא לשמיים, לא ישאלו אותי למה לא היית ראובן שמעון לוי, ישאלו אותי למה לא היית זושה, למה לא היית מה שאתה, מה אתה מנסה לחכות מישהו אחר? תנסה לנצל את הכוחות שתמונים בך, ידידי, יש בך משהו מיוחד, בכל יהודי יש משהו מיוחד, וכשהוא מגלה את זה, זה פילה פלאות, ואתה רואה, הוא יש לו קטע נפלא, שהוא מסוגל לעשות בזיכוי הרבים, והוא מסוגל לעשות, וכל אחד שמגלה את זה, זה,
וואו, תראה איזה תותח הוא. כי הוא גילה באמת את אותו דבר שיש בו. אל תאמר נער אנוכי. תיזהר מהאמירה הזאת, זו אמירה שקברה הרבה אנשים בעולם. אין נער אנוכי, אתה מסוגל. מר מרן הרב עובדיה, עליו השלום. במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. אומר הרב, זה יש ענווה פסולה. ומה זה ענווה פסולה? אומר, לפעמים יושבים באיזה מקום ומחכים, ממתינים, אני יודע שמישהו יגיע. ויש שם הרבה אנשים שיושבים שם והם תלמידי חכמים. אומר, ואחד מהם אומר, חבל על הזמן, אני אגיד מתיים כמה דברי תורה, אבל פתאום אומר, נהיה אני שאני מדבר ליד כל אלה. אתה רואה שאף אחד לא מדבר. אז מה אמרה הגמרא? מה אמרו חז"ל? במקום שאין אנשים, שתדל להיות איש. הגמרא אומרת, בשעת המפזרים, כנס. בשעת המכנסים, פזר. מה זה פזר, כנס? מה זה פזר גדול, זקף קטון, מה יש כאן? אומר ככה, אין אנשים, שתדל להיות איש. אין אף אחד שמוכל להיות איש פה לדבר. כמו מדבר. זה הענווה. הגאווה זה שאתה לא מדבר. אני אדבר, יגידו שאני כלום כזה, מי אתה? זה הענווה, אני מדבר. שמתם לב, לפעמים או שאתה חושב שזה ענווה, זה גאווה, איפה שאתה אומר, גאווה זה ענווה. דווקא פה אני לא עושה חשבון אף אחד. אפילו שיצחקו עליה, יגידו לה, אין לה, ראית את זה, אין לה כאן דיבר, מה, מי אתה? דבר. משעת המכנסים, אומרת הגמרא, מפזרים כנס. מי אם יש הרבה אנשים שמדברים פה, כנס, שתוק. אתה תכנס את עצמך לבפנים, שתוק. משעת המכנסים, אף אחד לא רוצה לדבר, פזר, אתה תדבר. אתה תעשה. זאת אומרת, רבותיי, שכל אחד מאיתנו אמור להכיר את מה שיש בו. הבעיה שלנו הוא שאנחנו כל הזמן מחפשים איך לקבור את עצמנו. איפה לראות איפה אנחנו לא בסדר. איפה אנחנו... עזב, אתה יודע, אני, אתה יודע כמה שטויות יש לי. ומה חשבת שאתה מושלם? יש מישהו מושלם. יש מושלמים בעולם הזה. אמר לי פעם מישהו, אח שלי, מושלמים בהר הזיתים. מה, יש מושלמים פה? אנחנו על האדמות. אז כל אחד הוא מקבל אין דן מן דן. אני אומר איזה דבר תורה, אני אומר איזה מאמר, אתה אומר איזה מאמר, הוא איזה... ומיני ומינך יתקלה סילה יחד, נהיה שלמות. אבל הקטע הזה של הפחד מפני הבאות, מה יגידו? אכפת לך מה יגידו? אני שואל אותך שאלה. כולם יגידו שאתה טמבל, אבל הקדוש ברוך הוא לוקח את התמונה שלך ועושה כפרה עליי וזה בן יש לי. אני שואל אותך שאלה. אתה מתייחס למה שיגידו האחרים? אכפת לי מה אתה אומר. בוא נשמע מה השם אומר. בני בכורי ישראל. אל תאמר נער אנוכי. כולם יגידו לך, יא נער, יא קטן, יא תינוק, למה מי אתה, מה אתה חושב? מרן הרב עובדיה, אתם יודעים כמה קמו עליו אנשים, כמה דיברו עליו, למה מי אתה, איך אתה מעיז לחלוק על הבן איש חי, ומה ומו, ושרפו לו את הספרים. אתה חושב, מה, הוא עצר? אוי לנו אם הוא היה עוצר. הוא לא ראה אף אחד בעיניים. פשוט עלה על העגלה ונסע איתה עד הסוף. ותסתכלו מה שזה. יש מישהו היום דקה בעולם, שפתותיו לא דובבות בקבר, שנייה אחת לא מזכיר עם מרן הרב עובדיה, הרב כתב בחוות דעת, הרב כתב ביה עומר, הרב כתב בלוויית חן, הרב כתב בחזון עובדיה, הרב כתב, הרב כתב, הרב כתב. מה זה? תשובות מפחידות, באותו ילד. הרב מבריסק, הוא קיבל את הספר של הרב עובדיה, הרב עובדיה היה בן 18-19, הוא קיבל את הספר שלו, ביה עומר. מי כתב את הספר הזה? זה נראה של ראשונים, כך הוא אמר. אז הרב עובדיה בא דפק לו בדלת, אז אומר לו, מי אתה? אומר לו, אני... אתה כזה צעיר, אתה כתבת ביה עומר? זה לא אתה, אתה צוחק עליי? רב מבריסק, היה גאון עצום, מתעלף! איך? הוא האמין בעצמו. אתם ראיתם את המחברות שלו שהוא כתב מההתחלה, כשהוא היה ילד קטן הוא כתב, הרב עובדיה יוסף, הרב הראשי לישראל. כך הוא כתב על עצמו. הוא כבר תכנן את עצמו להיות רב ראשי כבר שהיה ילד. זאת אומרת, הוא העמיד לעצמו כבר נקודה, ואמר לו, שם אני מעפיל. והוא הגיע לשם, ובענק! מה זה? אחד שהאמין ביכולות שלו. אחד שהאמין וידע, אני מסוגל. אבל אתה אדם שקובר את היכולות שלו, תדעו לכם, רבותיי, זה פשע בל יכופר. פשע בל יכופר. אתם יודעים, אני אספר לכם איזה משהו בנימה אישית, על עצמי. אני בזמנו כשלמדתי בכולל ביהוד, הייתי בן 20, 21 הגעתי ללמוד ביהוד. כולל, כמו שאמרתי לכם, 120 אברכים, כולם תותחים, אני ילד, תינוק. כולם שם בגיל 40, 50, 60, כולם מבוגרים. כולם טילים, אני אומר לכם, לומדים גמרא ראשית תוספות 40 דף בחודש,
שלושה ימים גמרו את 40 דף, הם כבר בחזרות. ואני מתחיל ללמוד, אני שבועיים עוד לא גמרתי את 40 דף. הם מסתכלים עליי כעוף מוזר. אבל שמרתי את העצמות שלי, הייתי לומד לא יום ולילה, יום ולילה, עד שברוך השם, הצלחתי גם לעשות במשך שבוע, שבוע ויומיים, לגמור כל 40 דף ולהתחיל חזרות. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, ומבחנים, וברוך השם, מצליח ונפלא. איי, כשהם ראו שהתחלתי לתת שיעורים ביהוד, גם שאול בנביאים, את הילד, את זה, עייק אותה. אבל אני לא עשיתי חשבון לאף אחד. שיצחקו, שידברו. רבנים ביהוד, רבנים ביהוד, שהתחילו שיעורים לפניי, היו באים אליי. ככה עושים לי. אתה? מי אתה ילד? אנחנו מבוגרים, לא הצלחנו פה, מה אתה משחק אותה? אמרתי להם, אל תדאגו. איפה שאתם התייאשתם, שם אני מתחיל. זה היה המילים שאמרתי להם. כשאני הצלחתי להגיע למצב שבשיעורים ביהוד 300 איש כל שבוע, הם ישבו ככה. הרב יונה טורצ'ין עליו השלום, שגם הוא נפטר כבר, הרב שלי הראשון זה היה הרב ניסן טורצ'ין עליו השלום, היה פילי פלאות. אז הרב יונה טורצ'ין עליו השלום היה מגיע לשיעורים ביהוד. אתם יודעים, הוא היה ראש כולל שלי, הוא היה מגיע לשיעורים שבו ככה. היה משתגע. יום אחד הוא בא לאברכים, בכולל ביהוד, איפה שאני למדתי, וכולם מכירים אותי, למדו איתי. אז הוא פתאום דפק, הוא התלהב כל כך, הוא היה כזה אחד מתלהב כזה, הוא היה... תדעו לכם! כך הוא אומר להם. כל מה שאבא שלי עשה את הכל הזה פה ביהודי, שהיא להוציא את הרב זר. זה מה שהוא אמר להם. כולם? לא, לא שאני אספר לכם עצמי עכשיו, כאילו לתת לעצמי תפיחות על השכם. להראות לכם משהו, אל תיתן לאחרים לקבור אותך. שיצחקו, שיסתכלו, אתה דתי, אתה ספרדי, אתה מי אתה, אתה צעיר, מה תבין מהחיים שלך? אוי לי! אם הייתי ניוון ממה שהם אמרו. אז היום הייתי, כל מה שיש היום לא היה בכלל. כלום, מאחוריי, להתראות. והאברכים היו באים אליי. כאילו באים, זה גם אחד הדברים שמשגע אותי. יש אנשים שלא מבינים איזה עונש הם הולכים לשלם בשמיים. הבעל שם טוב הקדוש כותב על הפסוק, מכה נפש בהמה ישלמנה. מה פשוט? אומר, בן אדם שמכה את הנפש של החבר שלו, אפילו שהיא נפש בהמה, אבל יש לו נפש בהמה, אבל... הוא שואף לעלות למעלה, ואתה מכה לו אותה, ואתה אומר לו, די, מי אתה? עזוב, נו, לא בשבילך. אומר ישלמנה, השם יקרא אותך. הוא יכל להיות גדול, ואתה קברת לו את הרצון ואת הניצות שהיה לו לעלות למעלה. למה עשית את זה? אני רוצה לומר לכם שהיו מלא אנשים. צערנו, יש מלא אחיתופלים כאלה, שהיו באים ומחבלים. מה הם היו עושים? היו באים לאנשים שבאים לשיעורים שלי, שיעורים, מה אתה הולך לשיעור הזה? בוא לשיעור גמרא, זה שיעור לבעלי בתי, זה לא בשבילך. כל אלה שהם הוציאו אותם לשיעור גמרא, כולם נהיו חילונים. כולם נפלו, והייתי מזהיר אותם, אל תעשו את הטעות הזאת, תשארו פה. והייתי אומר לאותם אנשים, אל תעשו את מה שאתם עושים. אבל אין לי מי לדבר. אני רוצה להגיד לכם, אתם לא מבינים כמה אנשים שחשבו שהם עושים מצווה, היו יושבים לדבר איתי שאני אפסיק עם מה שאני עושה, כי זה לא בשבילי, כי לקחתי על עצמי משהו מדי גדול. אמרתי להם, חבר'ה, חלום חיי, מאז שהייתי ילד, חלמתי כל חיי על בעל שם טוב. כל חיי חלמתי לקרב אנשים. אתם יודעים מה? אני לא מחפש להיות לא הרב אלבז, ולא מחפש להיות הרב ההוא, ולא ארגון הידברות, ולא כלום. אני מחפש לעשות נפשות. מי שיבוא וישמע, שרה באשר חלקו. אוי להם לאותם אנשים הייתי שומע בקולם. אתם יודעים איזה אנשים הם מקבלים השמיים, אתם מבינים על מה אני מדבר? אז מה אתה מבלבל את המוח? אף פעם אל תקבור לחבר שלך את הרצון שלו, אפילו אם זה נראה לך גדול, גרנדיוזי, אתה יכול לדעת מה יצא ממנו? מה אתה יודע? מה אתה יודע? הגמרא אומרת. נחש, ישמעאלי וקטן, אף פעם אל תעסק איתם. מלכותיו, אוניו, קיימה. אתה מה אמרתי? המלכות שלהם עומדת להם אחרי האוזניים שלהם. מה זה אומר? היום תתעסק איתו כשהוא ישמעאלי קטן, הוא יגדל, הוא פתאום יהיה שליט, הוא יקרא אותך. הוא יזכור מה שעשית לו. נחש, אותו דבר, הוא יתנקם בך. לא משנה, תיזהר. רבותיי, לפעמים אתה רואה משהו קטן, אבל זה עתיד להיות משהו ענק. מה אתה מבין מהחיים שלך? מה אתה עושה? אדרבה ואדרבה, תהיה תמיד זה שמעודד וזה שמטפח על השכם. אני יכול להגיד לכם, היה אחד חברות השלישי, זכר על טוב, השם ישמור אותו, קראו לו רבי עובדיה נקי, השם ישמור אותו. יהודי תלמיד חכם, עצום, היה חברות השלי, גאון, מפחיד, בן פועת יוסף, היום הוא דיין. היה לומד איתי בן אדם, השס והשולחן ערוך, כל בידיים שלו ככה, יודע את כל הספרים של הרב עובדיה בעל פה, ממש ככה.
הוא תמיד היה אומר לי, ככה, רבי רפאל, אל תשים לב לאף אחד. איזה יופי, תמשיך, תמשיך. תמיד היה תופח על השכם. אבל הקנאים שביניהם, תמיד, נו, כמה היו לך בשיעור אתמול? ככה, כמה היו לך בשיעור אתמול? 5? אני זוכר שהייתי בא והייתי אומר להם, אתמול היה מניין, אמרנו יקדיש. זה היה הישג, היה מניין! אבל בסופו של דבר, מתי שזה הגיע לממדים גדולים, אז בוא נראה מה קורה. אז בוא נראה איך נהפכו פניהם של שוני דוד כשוליה כדרה. רבותיי, כל אחד צריך לדעת, אל תקבור לאף אחד. בחיים שלך אל תקבור משאלות לבן אדם. אפילו אם זה נראה לך גרנדיוזי. לא לבן שלך, ולא לבת שלך. אפילו אם זה נראה לך, אתה, נו, מה אתה? אתה בקושי קם בבוקר, אתה רוצה להגיד לי שאתה רוצה להיות... מצוין! תשאף, אתה תצליח, אל תדאג, יש לך כוחות, תמשיך! אפילו שלעת אתה זה נראה רחוק. רבותיי, יש דבר כזה רחוק, אני שואל אתכם שאלה, יש דבר כזה רחוק. אתם חושבים שכשביל גייטס היה ילד, מישהו ימין שהוא יגיע לממדים כאלה של כסף? דרך אגב, מישהו אמר לי אתמול, הרב, שמעת מה קרה? אמרתי לו, מה? היה לי מסכן ביל גייטס, מה קרה? יש כבר מישהו יותר עשיר ממנו. מישהו עקף אותו, השם ירחם. לא ביל גייטס, סליחה, היה עכשיו מישהו... ביל גייטס כבר מזמן נשאר מאחורה. יש אחד ג'וזף פזוס, הוא מעל ביל גייטס, עכשיו בא מישהו עקף טעו גם כן. הוא נהיה למעלה למעלה. אז מה? מישהו פעם היה מאמין שאותו אחד שיעשה איזה חברה, הוא שיחק ועשה, אני יודע, מייקרוסופט, האמין שהוא יגיע לממדים האלה. הוא הלך, עשה איזה משהו, ופתאום... מי מבין? מישהו היה מאמין פעם, רבותיי, שראה את מרן הרב עובדיה הילד, האמין מי זה יהיה הילד הזה? היו גדולים שקלטו עליו, פאק, אמרו זה, חבל על הזמן. אבל היו כאלה שידעו, אבל מרוב קינה אמרו, עזב, עזב, עזב. יש כאלה דברים, לצערנו רבותיי, יש קטע של קינת איש מרעהו. וכל אחד צריך לדעת, הלו, מה אתה מקנה? תשמח בכל יהודי שעובד את הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, לא זוכר איזה ספר הביא את זה, זה היה בשבט מוסר. שבט מוסר הביא את זה כמדומני, או שזה הביא את זה ראשית חוכמה, אני לא זוכר. הוא כותב ככה, אתה רוצה לדעת אם אתה אוהב את השם או לא? תקשיבו טוב. אתה רוצה לדעת אם אתה אוהב את השם או לא? אני אוהב את השם, השם, אני אוהב אותך, כפרה עליך, השתבח המלך. כל המילים האלה מאוד יפות, צ'קינג, בדיקה, בוא נעשה טסט. אתה אוהב את השם? אתה רוצה לדעת אם כן או לא? הוא אומר ככה, אם אתה נכנס לבית מדרש, לבית כנסת, ואתה רואה שהבית כנסת ריק, ואתה אומר, השתבח שמו, יש מקום לשבת, איזה כיף, ואיזה מזל שלא באו הרבה, אתה שונא את השם. אבל אם באת לבית הכנסת, אתה רואה כל מפוץ עצמנו מקום לשבת, אתה אומר, השתבח שמך, לא תראה כמה באו לשיעור, להתפלל, יא! אתה אוהב השם. שמעתם? הוא אוהב את עצמו, הוא רוצה כיסא. אין הרבה אנשים שלא יהיה, אבל מה עם כבוד המלך? מה אכפת לי ממנו? אתה לא אוהב את השם, אתה אוהב את עצמך, אתה שקרן. מי שאוהב את השם ברוב עם הדרת מלך, מה אתה צריך לחפש בחיים שלך? הדרה של המלך או הדרה של עצמך? שאלתי. אתה עובד בחיים שלך כדי להגדיל את כבודך, מעמדך, או להדיר את כבודו של המלך? שאלה לי אליך. אוי ואבוי רבותיי, זו שאלה שצועקת בחלל העולם במשך שנים רבות. את מי אתה מחפש, אח שלי? את עצמך? יוסף אמר, את אחי אנוכי מבקש. אני רוצה את טובתם הם. צריך לחפש את כבוד הקדוש ברוך הוא, לא את כבוד עצמנו. אני לא הולך לתת שיעורים כדי שיבואו אנשים וילקקו לי את הידיים. זה לא צריך להיות המטרה. הרב תשא לי ברכה ושמח ידו לראש הפר ונרצה לו לחפר עליו. לא, זה לא המטרה, לעשות דאווינים ולגדל ולהגיע לגאווה דרך התורה, אוי לנו מיום הדין. אני צריך לרצות לגרום לעמו של הקדוש ברוך הוא להגיע למלך וכולם יצעקו לפניו, בניך אנחנו, עבדיך אנחנו. זה אומר הרמב"ן, זה המטרה. אז מה אנחנו עושים פה? מחפשים מחלוקות? חפשים סיפורים. אני לא אוהב לדבר מדברים כאלה של אנשים שעושים שטויות, שהיו כאלה שהפריע להם שיש לי שיעור, וניסו לדחוק את רגליי, למה אתה עושה שיעור פה ולמה אתה? אבל אתה כתוב בשולחן ערוך, שולחן ערוך, שיש דבר כזה שנקרא השגת גבול. הוא פתח חנות, מותר לך לפתוח חנות, לא נפתח לך לפתוח חנות, יש שתוכל השגת גבול, מה אתה פותח חנות לידו? אבל אומר השולחן ערוך לפתוח תלמוד תורה ליד תלמוד תורה, אפילו רב ליד רב, אחד ליד השני, אין בזה השגת גבול. תורה צריכה להתרבות.
ומי שטוען להשגת גבול, הוא סימן שאין לו גבול במוח להבין מה זה הגדולת השם. אתה צריך לסמוך על כל אחד. הנה, גם הוא עושה שיעור. יש כאלה? גם הוא פתח שיעור, לא? תשמח, עוד אחד פתח שיעור. אני מדבר על שיעורים נורמליים, לא על שטויות. הוא פותח שטויות וקורא לזה שיעור. עליו נאמר אלו דברים שאין להם שיעור. שטויות, אני מדבר על אחד שבאמת שיעור. לא בלבלבל את המוח. הוא יודע מה שהוא מדבר, הוא באמת רב, הוא לא סתם איזה אחד שאתמול יצא מהחיתונים וקורא לעצמו רב. הוא באמת מבין עניין, הוא יודע להדריך, והוא לא חס ושלום עושה את ההפך הגמור. אנשים באים אליו ומטעים אותם. זה סכנת נפשות. אתם יודעים, הגאון מווילנה אומר, שכתוב בפסוק לא תרצח. כתוב פעמיים בתורה לא תרצח. פעם אחת כתוב לא תרצח, הצדיק בפתח, פעם אחת צדיק בקמץ. פעם אחת פתח, פעם אחת קמץ. שואל, הגאון מבין למה זה? או פתח או קמץ. לא כתוב פעם כך, פעם כך. תשמעו איזה יופי. אומר הגר"א, הרי כרגע אמרנו, בשעת המכנסים פזר, פזרים כנס, אנשים משתדל להיות איש. אומר הגר"א, יש גמרא במסכת סנהדרין. שם כתוב ככה. הגמרא אומרת על הפסוק. כי רבים חללים הפילה, ועצומים כל הרוגיה. מה זה רבים חללים הפילה? זה תלמיד שלא הגיע להוראה ומורה. זה תלמיד לא הגיע להוראה, הוא לא יודע הלכה, הוא לא יודע ספר. יש כאלה אומרים, טוב, הלכה הוא לא יודע, אבל הוא יודע להדריך את העם. אתם יודעים מה הבעל שם טוב אומר? הרבה יותר חמור מאשר להורות הלכה, זה להורות לאנשים דרך בעבודת השם שתעקום. חושבים שזה בדיחה? לא, הוא לא מדבר הלכות, הוא רק... הוא יודע משהו מהחיים שלו? חזר בתשובה לפני דקה וחצי, הוא יודע איפה הוא דורך, איפה הוא גר. הוא מבין משהו מהחיים שלו? מה הוא כבר הספיק לקנות? מה? אתה מבין מי האיש, מה הוא יודע? אתם יודעים מה זה רבותיי? הדבר הזה של לתת לאנשים כיוון, אתם יודעים כמה סייעתא דשמיא צריך כאן? כמה ניסיון, כמה תפילות. אני הייתי בוכה לשם. תאמר לו, ריבונו של עולם, אני יודע שאני אפס, מאופס, מה אני אלך לדבר איתם שיודע שאני על הפנים? הלכתי לרבנים, אמרתי, אני רוצה להפסיק את השיעור. אמרתי להם, הרב, אני לא מסוגל, אני יודע שאני אני, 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 אני בעצמי גרוע, מה אני אדבר איתם? שתוק. אתה תמשיך. והשם יהיה איתך. אדרבה, בגלל שיש לך את הרגשות האלה, זה מה שצריך להיות. וככה, אני לא ויתר, אני כל הזמן הייתי חושד בעצמי, והייתי אומר, בוא'נה, זה על הפנים. רבותיי, אני אומר לכם דבר מזעזע, אומר הגר"א, תקשיב טוב. כי רבים חללים מפילה, אומרת הגמרא, זה תלמיד שלא הגיע להוראה ומורה. בין אם זה בעבודת השם, ובין אם זה בהלכות. הוא לא יודע הלכה, והוא אומר, מתאמת את האור, מתאר את התאמה, מתיר את האסור, אוסר את המותר, הכל הפוך. ועצומים כל הרוגיה זה שהגיע להוראה ואינו מורה. שימו לב, אומר רש"י, רבים חללים מפילה, מלשון נפל. מה זה נפל? מתי הוא יצא? לפני הזמן או אחרי הזמן? נפל, הוא יצא לפני הזמן, נכון? הוא היה צריך 9 חודשים בבטן, בר מינה יצא בחודש הרביעי. זה נפל. גם זה עוד לא הגיע להוראה, הוא נפל עדיין, והוא מורה. ועצומים כל הרוגיה, מה זה עצומים מלשון? הוא עוצם את הפה שלו. הוא יכול לדבר, הוא יודע הלכה, אבל ענווה פסולה, מי אני? מה אתה אומר נער אנוך, יפתח את הפה שלך, דבר! לא, אני לא ראוי, אני לא ראוי, אני לא פנוי, אני לא קנוי, אני לא מנוי. מה אתה מבלבל את השכל? סע! השם איתך, אתה יודע הלכה, דבר! וזה נקרא עצומים כל ההוגיה. אומר הרגעון, מבין, עכשיו תבין את הפסוק. לא תרצח, יש אחד בקמץ, הוא רוצח במה שהוא קומץ את הפה שלו. הוא צריך לדבר והוא לא מדבר. ויש לו תרצח בפתח, הוא לא צריך לפתוח את הפה והוא פותח. שמעתם שני רוצחים. יש רוצח אחד כזה, רוצח אחד כזה. תלמד ידידי, שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך את מה שאתה מסוגל לתת. ואל תקבור את עצמך. אז יש כאלה שמנסים לקבור את עצמם, שכאלה מנסים גם לקבור, לא מספיק הוא קבר את עצמו, הוא קובר גם את האחר. הוא לא האמין בעצמו, הוא גם לא מאמין באחרים. אתה לא מסוגל, זה לא בשבילך. מה אתה חושב את עצמך, אגב, אתה מסוגל, מי אתה? למה? אין לו קרדיט. אני לא מדבר לתת קרדיט לכל אחד, באמת אתה יודע שהוא באמת... תן שיעור בהלכה, ואתה יודע שהוא לא נתן שיעור בהלכה, זה צריך להיות משוגע להגיד לו דבר כזה. זה צריך להזהיר אותו, להגיד לו, תלמד קודם כל טוב, ותיבחן, ותראה שאתה בסדר, ואז תדבר. זה לא בדיחה. גם פה, אתה יודע שאתה יודע בכלל דרך בעבודת השם. מה, בוא תגיד לי, מה אתה יודע? איזה ספרים למדת? למדת קצת ספרי בעל שם טוב, למדת ספרי בעל התניא, למדת ספרי רבי נחמן, למדת קצת אורחות צדיקים, למדת מסילת ישרים. כמה פעמים גמרת מסילת ישרים בחיים שלך? רבי נחמן ברסלב עליו השלום העיד על עצמו שהוא למד את ספר ראשית חוכמה 1,000 פעמים. ראיתם פעם איזה עובי זה? אומר, לא הגעתי ליראת שמיים שלמדתי את ספר ראשית חוכמה 1,000 פעמים.
נסו רק לקרוא אותו אלף פעמים, אתם, הבן אדם ימות לפני שיגמור. ספר יראה נורא והיום, דמי ספר ראשית חוכמה היא מלא, אתה לא שן בלילה. הוא מאיים פחד, זה ספר מי שאומר יעני מפחידים, הוא לא קרא ראשית חוכמה. אתה תקרא ראשית חוכמה, אני מבטיח לך, גם הטבת חלום לא יעזור לך. מפחיד, קורע את הבן אדם, קורע אותך. מדרשים, זוהר, מביא לך גיהנום, קורע אותך. רבי נחמן, עם כל זה שאתה רואה אותו, כמה רקוד וכמה זה, אלף פעם למד ראשית חוכמה. אז מה, הוא לא ידע את הדברים האלה, הוא ידע הכל. אבל הוא ידע איך לנתב שמתאים לדור הזה. הלו, אתה לא מתאים לך דבר כזה. זה ספר כבד עליך, זה גם לא בשבילך. אתה יודע להדריך? אחד יבוא להדריך במכון כושר והוא לא יודע מימינו ומשמאלו, זה יכול להיות, זה נקרא מדריך? מה למדת? מה אתה יודע? אתה יודע? הרב שלך שמח ידוע עליך, אמרת, בסדר? סעלה! אני הלכתי לרבנים, אמרו לי, סע! לך בכוחך זה והשבוע שעת ישראל. לא האמנתי בעצמי. אמרתי, אני לא יכול, לא, אין מצב. תמשיך! שמעו אותי מדבר. אמרתי, אתה משוגע, אתה סע, מה אתה? איזה יופי! איך אתה רוצה להפסיד את עם ישראל לדבר כזה? עוד פעם, אנשים חושבים שאני בא לשבח, אני לא בא לשבח כלום, אני בא להגיד לכם מציאויות, מה שאני עברתי, אני אף פעם לא רואה בעצמי משהו. אני אומר לכם את האמת, אני לא, לא יודע, אתם חושבים שאני אסוב עושה ענבה, אני לא עושה ענבה, אני אומר לכם מציאות, אני לא מרגיש כלום. אני יודע שאני אפס מאופס. רק אני יודע דבר אחד, על דברים שהשתדלתי עליהם, ועל מה נלחמתי, ומה אני יודע בדיוק מה יש לי בתוך היד. ואני יודע על מה נלחמתי ומה למדתי, ואני יודע את אותו צער שבורא עולם נתן לי ביד שלי. הקטתי על זה דם, זה לא בא לי, שקמתי בבוקר וזה נהיה, לא. אני סיפרתי לכם, אני בגיל 17 הייתי מסתובב בתי כנסת, בין מנחה לערבית לתת שיעורים, בגיל 17, כדי שאנשים לא יבטלו את הזמן בין מנחה לערבית. הייתי נותן להם שיעורי מוסר והלכה, והייתי קורא ומסביר להם, ומקבץ אותם, ואפילו כשהייתי ביהוד, בכל ביהוד, שהפתירו אותי למה של אף אחד לצאת. אין לצאת. יש לך 40 דף ללמוד. אין לצאת, אין מציאות, רבותיי, אין מציאות לצאת. הייתי הולך וזה היה קשה לי מאוד. אתה צריך להספיק את 40 דף. הייתי הולך לבית כנסת ביהוד, ונותן להם שיעור במנחה לערבית. באתי לרב דורצ'ין, ממש רעדתי להגיד לו את זה. אמרתי לו, רב, כן רב רפואל, מה אתה רוצה? מה זה רב? בטח תלך! בוודאי שתלך! תלך! אל תדאג, ואתה תצליח במבחן, הוא אומר לי, אל תפחד, השם יעזור לך, אתה מזכה אחרים, אתה תצליח במבחנים. זה חתיכת מבחנים, רבותיי, זה 40 דף גמרא רש"י תוספות, זה 40 דף, לפעמים 40 דף זה שתי מסכתות בחודש. זה מבחן 67 שאלות, שאלות מהירח. אתה צריך לשבור את העצמות שלך. ואף פעם לא הפסדתי בגלל זה. אני יכול לחתום לכם על זה, אף פעם לא הפסדתי מזה. אז מה, בן אדם יבוא ויקבור אותך? למה? אז יש כאלה שהם באמת מסכנים, אני מרחם עליהם. הוא לא עובד לשם שמיים, הוא עושה תחרות, הוא רוצה לצבור לעצמו שם ושליטה ולא יודע מה. כמו שסיפרתי לכם, אני פעם היה לי באור יהודה שיעור, שיעור שנמצא היום באור יהודה זה עבר תחנות. הבית כנסת ההוא, הבית כנסת הראשון שהייתי בו זה היה אחד, הבית כנסת השני זה היה באיזה מקום באור יהודה, לא משנה, אני לא אגיד אפילו את השם שלו, מקום מאוד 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 יפה ומפואר, וזה הבית כנסת של עשירים. התחלתי לתת שם שיעור, רבותיי, שיעור ראשון, שיעור שני, שיעור שלישי. רבותיי, אתם לא מאמינים, 3-4 שיעורים, בית כנסת מפוצץ. פוצץ! פוצץ, אנשים, ככה. היה שם איזה אחד שהתחיל 3 שנים לפניי, באים לו 4-5. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא הלך, הוציא עליי שם רע, הוא אמר שאני, יש לי שיעור שחייבים לבטל אותו, כי הבחורים והבחורות אחרי השיעור מתערבבים, ונהיה שם ממש בעיות של צניעות. פגשתי אותו, אמרתי לו, תגיד לי, אדוני, מה הסיפור שלך? כן, יש לך זה וצניעות. אמרתי לו, אתה משמר הצניעות, או משמר הצביעות, מה אתה? אמרתי לו, איפה? אלה יוצאים מפה, אלה יוצאים משם, בחיים לא ראיתי אחד שנפגש. אמרתי לו, אני אגיד לך מה כואב לך, ואני אגיד לך את זה פעם אחת. כואב לך שפה מצליח ופה לא. אמרתי לו, אתה לא עובד את השם, אתה עובד את עצמך, אותי לא תראה פה יותר, אני עוזב, אני פה לא יהיה. ליד אחד כמוך אני לא אהיה. אני אמשיך את השיעור שלי במקום אחר, תדאג, אותו כמות ויותר מזה יגיעו, אבל אתה תישאר כל ימיך אחד שרחוק מהקדוש ברוך הוא, ועל זה כואב לי. וככה הלכתי. עזבתי שם. ואתה חושב שאחרי זה השיעור היה פחות? עוד יותר ועוד יותר. איתך ובלעדיך. אתה תבוא להפריע לי ולהוציא שם רע. כלב נובח, הרכבת נוסעת. אתה תישאר טיפש כל החיים שלך, ואני אמשיך הלאה. רבותיי, לא צריך להתייחס לאנשים.
צריך לדעת, גם אם מישהו, קודם כל מי שאמר לך הוא לא בסדר, אבל לא להתייחס למי שאמר לך, אתה בעצמך אל תשים לב לבלבולי מוח האלה, אתה יודע שיש לך את הכוח, אז מה אכפת לך מה הוא אומר? שירי, אז הוא אמר, אז מה אני צריך להיבעל ממנו? חזק הוא ברוך, אחד עכשיו פותח חסק גאו שבא צוחק עליו, אח שלי, שאני אבוא לשכונה עם מרצדס, ואני אעמיד פה איזה וילה, בוא נראה מי יצחק, אתה תתתר רחובות, ובוא נראה מי יצחק על מי, אני אזמין אותך לצחצח לי נעליים, אתה צוחק? צוחק מי שצוחק אחרון, בוא נראה בסוף. צריכים לדעת. רבותי, אסור לנו לקבור את הכוחות שלנו, לקבור את העתיד שלנו, בגלל מישהו שאמר, או בגלל שטויות שאנחנו חושבים גם כן. גם לעצמך שאתה אומר, אל תאמר נער אנוכי, הן לא יאמינו לי. לי, בוא נשאל לה, מי אני, מה אני? אומר, כשכו, הלאה, משה, תתעורר. יש לך כוח גדול. אתה מסוגל, אתה יכול. איך אומר דוד, איך אומר שמואל הנביא לשאול המלך? אם קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה. אתה לא מאמין בעצמך? אתה לא מאמין בעצמך? אתה אולי קטן בעיניך, אבל ראש שבטי ישראל אתה. הזוהר הקדוש אומר, אם קטון אתה בעיניך, סימן שראש שבטי ישראל אתה. אם אתה מרגיש שאתה קטן, סימן שאתה ראש שבטי ישראל. הסימן של האדם להיות גדול, סימן שהוא קטן. מקטין את עצמו. אבל הקטנה הזאת, עוד פעם, היא לא בצורה כזאת של הקטנה ולהימנע מלעשות. אני יודע שאני קטן, בגלל שהכל מאיתו יתברך ולי אין כלום, אבל מאידך אני יודע כמה כוחות יש בי. ואני אותה מנצל עד תום, למרות כל המאגים והמצפצפים והצועקים, והמחרפים והמגדפים, והצוחקים והליצנים. אכפת לי אני, אני נוסע קדימה. מי שרוצה לצחוק, שיצחק. בוא נראה בסוף מי יצחק. צחקו מהרב עובדיה? נו, בסוף מה? חזוני שעלה בשלום, הרב עובדיה מספר. חזוני שעלה בשלום, רבי אברהם איש, ראשי תיבות אברהם ישעיהו קרליץ. רבי אברהם ישעיהו קרליץ עלה בשלום, שהיה ענק שבענקים. גדול העולם היה. הוא אומר, כשהייתי בכולל, כולם היו לומדים גמרות, לומדים פרשים, לומדים עיון, עושים עם האצבע ככה. הוא אומר, אני הייתי לומד טור בשולחן ארוך. כולם צחקו עליי, מה תהיה, בעל הבית, יצאו שולחן ארוך, צוחקים. הוא אומר, אבל אחר כך, כשנהייתי חזון איש ונהייתי פוסק, כל אלה באו אליי, והיו משתחווים לי. הוא אומר, מה נהיה מהם? עשו עוד פלפול. מה למה יש נשאר לך? אני למדתי הלכה. הוא הקשיב לחזון שלו, חזון איש, לחזון שלו, היה לו חזון. אני רוצה להיות תלמיד חכם, אני רוצה להיות פוסק. ויצא החזון איש, האיש הגדול הזה, שהיה לומד תורה ב- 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 אי אפשר לתאר. היה לומד תורה, הוא היה בודק את עצמו אם ללכת לישון או לא. אתם יודעים איך? איך יודעים צריך ללכת לישון או לא? זאת אומרת איך יודעים? אני אוהב, הולך למיטה. חזוני שהיה עושה ככה. הוא אומר, אני בודק את עצמי. מנסה להרים את הכרית. אם אני מסוגל עדיין להרים את הכרית, יש לי כוח, סימן שיש לי כוח ללמוד. גם את הכרית אין לי כוח להחזיק ואני נופל? עכשיו לישון. שמעתם? זה היה חזוני. היה כזה קטן, ככה. ראיתם פעם, מישהו פעם זכה לראות את הרב שטיינמן עליו בשלום, הייתי אצלו, גוף כזה, נשמה, לא התחלה ולא סוף, חזוניש גם כן, היה כזה נמוך ככה, היה לו ציצית של חזוניש, היה מגיע עד הרצפה. אבל איזה נשמה, איזה גודל, אם היה מתייחס עכשיו לאש צוחקים, טוב, צוחקים שלומד טור, טוב, יאללה, בואי עם הדמרה, היה חזוניש, לא היה חזוניש, לא היה כלום. וכן על זה הדרך אתה יכול למצוא עוד רבים וטובים. שאם היו מתייחסים לאלה שגלגלגו וצחקו מהם, לא היה מגיעים לשום מקום. לא היה מגיעים לשום מקום. בעל תשובה שרוצה לחזור בתשובה. יאללה, נו, גם אתה, נהיה לי דוס עכשיו, מה אתה, טמבל אתה? הנה, אתם רואים את אורי, השם ישמור אותו, מספר לי, הוא גר בהוד השרון. אז הוא, פעם היה לו טלטלים, ככה. היה בהודו ועד כור 27 ומאה מדינה. אז היה בכלל, מה לא ולתורה? עוד השרון זה שם, השם יעזור, אומר לי הרב שם ביום חול, מעשהו כי בחול מעשהו בשבת, הכל פתוח, חנויות, הכל, השם יחביר אותם בתשובה שנראה. הוא אומר, אחד, אני הולך ברחוב, אישה אחת שהכירה אותי, חילונית, באמצע הנסיעה, עוצר את האוטו וצעק מי שניגשת אליי. זה אתה? מה, השתגעת? חזרת בתשובה? אתה לא נורמלי. חזרה לאוטו, סגרה את הדלת, פח, והמשיכה לנסוע. ירדה למחות. מצוות עשה מדאורייתא, מצווה למחות. קימה, מצוות מחאה. אתם שומעים? צוחקים עליך. בסדר, שתצחק.
מה, בלך אני אעצור את החיים שלי? תראה לך שאחד הבא אליך וצוחק עליך, מה, אתה נוסע לעוד? חפה, אני שואל אותך לאן לנסוע. שימו לב, בניין העולם הזה אף אחד לא מתייחס לאף אחד. מגיעים לעולם הבא, הוא צחק עליי, הוא אמר שאני דוס. תהיה דוס, תהיה ווינדוס, משנה מה תהיה. תהיה בן אדם, זה אכפת לי ממך, מה אני רואה אותך בעיניים? הוא עושה קוקו ברחוב, הוא עושה חשבון למישהו שיצחקו על הקוקו שלו, הוא עושה עגיל, הוא עושה חשבון למישהו שיגידו על העגיל, הוא שם נזם באף, הוא קדח בגבה, הוציא מהצד השני, שם בורג עם דיבל. הוא שאל מישהו, אכפת לו מה יגידו, הוא עשה קעקוע על כל היד שלו כמו איזה מחרבת, אכפת לו מה יגידו, פתאום מגיעים לתורה, הוא צחק עליי. תגיד לי, מה נהיית בנקבה, נהיית בחורה, נהיית ילדה, מה נהיית? שיצחק עד מחר, מה אכפת לי ממך? הדודים שלי, שם ישמור אותם, כולם היו חילונים, כל המשפחה הייתה חילונית, אף אחד לא ידעתי, חוץ מהמשפחה שלנו, אין אף אחד לא ידעתי, רק אצלנו חזרו בתשובה. והיו צוחקים עלינו, ובזים לנו, ועורדים עלינו, ו... עליי ועל זה, מה אתם בישיבות, מה יצא ממך, מה תאכל, מה תשתה. אמרתי לכם, הדדים דווקא נראים הרבה יותר טוב מהחילונים, כל אחד ולעין הרע. כולם גדולים, כולם אהובים, כולם גרורים, כולם גיבורים, כולם קדושים, כולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה. מה? היום... כל הדודים האלה שבזמנו והבני דודים באים לשיעורים שלי ושל אחי ובאים להתייעץ איתנו ו... וכולם חזרו בתשובה. כל אחד יש לו זקן מפה עד אחר כך. אז מה? אז הוא צחק. כי באמת באותו זמן הוא ככה הבין שיש לי צחוק מזה, אבל היום הוא כבר מבין, בואי נה, זה האמת, חר את הכל מה שבחוץ. אז אני צריך לעשות חשבון למישהו שצוחק. אז הוא צוחק, שיצחק. איך אמר פעם, איזה אדמור אחד, אמרו לו, רבי, אל תשאל, אנחנו לא יכולים יותר, אנחנו סובלים, מה קרה? אנחנו הולכים ברחוב, צוחקים עליך, כבוד הרב, אנשים צוחקים על הרב שלנו. אמר להם, הרב, אשראי שאני משמח יהודים. שמעתם? אשראי שאני משמח יהודים. היהודי צוחק בזכותי? השתבח שמו לעד. שמעתם? אכפת לי, הוא צוחק, נצחק. מה לא? עושה אותו שמח? שתבח שמו, שימחתי עוד יהודי. שם יש לך עוד קרדיט, גם שימחת יהודים, למה לא? אכפת לי ממך. אתם יודעים כמה, אני אומר לכם, אתם לא מבינים כמה אנשים הסתכלו עליי, ועד היום יש כאלה שמסתכלים עליי בבוז נורא והיום. נו ומה? אז יגרע, אני אגיד, טוב, נו, אני סוגר, אני הולך הביתה. אח שלי, תהיה לי בריא, קח פרי ותהיה לי בריא. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? יש לי להתייחס אליך? אני יכול רק לרחם עליך, שאתה אכול אולי בקנאה. או שאולי אני לא יודע מה יש לך, מה עובר לך, אני לא יודע מה אתה סובל, אולי יש לך איזה מחלת נפש. יש לי רק לדון אותו לכף זכות, לא יודע מזה. אבל בגלל זה אני אמור לשנות את המאוויים שלי, את הרצונות שלי, את מה שאני רוצה לעלות. מה אכפת לי, מה אתה אומר? אנשים רוצים לחזור בתשובה, מה אתה מתייחס לאחרים? אתה פגשת את השם? ראית אותו? הבנת זו האמת? סע עליה! סע עליה, אח שלי, ירדפו אחריך, ילקחו לך את הרגליים. תסתכלו על כל הבעלי תשובה, בהתחלה צחקו עליהם, תראו כל הדודים שלהם פתאום מעריכים אותם. מה קרה? הם ראש תרציני. חשוב בהתחלה שזה צחוק. וחוץ מזה, דעו לך, בדרך כלל, כל הצחוק שנעשה זה בדרך כלל שיש קבוצה. שהם לבד אחד על אחד, תמיד אתה תראה שהם יעריכו אותך. רץ מנדירים, יש כאלה משוגעים לגמרי, שאין מי לדבר בכלל, זה... זה עד המקרה אבוד. אבל הנורמלי? לכן, אחים יקרים, אל תאמר נער אנוכי. אל תגיד לעצמך אף פעם, אני קטן, אני לא מסוגל, אני לא יכול, תאמין ביכולות שלך, ותדע שאתה מסוגל, ותדע לך שהקדוש ברוך הוא לא ציווה אותך דבר שאתה לא יכול לעשות אותו. אין דבר כזה, אם השם ציווה אותנו את התורה, וציווה אותו אני לידיעת התורה, ואתה אומר, בואי, אין מצב שאני יודע את התורה, תראה כמה הלכות, וואלה, אני לומד שתי הלכות, אני משתגע. אח שלי, לכולם זה היה. אף אחד לא ימין לאן הוא יגיע. אף אחד. כולם היה להם שאיפה, הרב עובדיה האמין שהוא יגיע לממדים כאלה. אני מאמין שהוא בתוך תוכו שאף לשם זה בטוח. אבל להאמין, אם הייתי מראה לו שהוא היה ילד את כל הספרים שלי, הביאה אומר, מי יכול לכתוב דברים כאלה? רבותיי, מי יכול לזכור את הכמויות של הספרים הללו? רק את השמות שלהם, אני אומר לכם, מי שזוכר את כל השמות של הספרים, מה שמופיע ביביה אומר, כל השמות בעל פה הוא נקרא גאון, רק את השמות של הספרים. עכשיו, הרב עובדיה זה כל השמות של הספרים, יכול להגיד לך גם מי המחבר שלהם, באיזה שנה הוא נולד, באיזה שנה הוא נפטר. מי היה הבן שלו? הייתם שומעים את הרב עובדיה מדבר? זה אנציקלופדיה. אשכנזים, רבנים אשכנזים, היו שומעים אותו אומרים. הוא מספר להם על רבני אשכנז. הוא יודע, אנחנו לא יודעים. הוא היה בעיירה יומביג. הוא אומר לך שמות שאתה...
הם בודקים אחד על אחד, הכל הוא יודע, אין פרט שהוא מחסיר. בוא נהיה, איך יש לך כוח בראש לזכור גם את הרבנים, גם איפה הם גרו, גם איזה מלך מלך באותה תקופה שהרב הזה היה. באותה תקופה מלך המלך ריצ'רד, הוא אומר לך, מאיפה? אתה מסתכל, הכל, הרבנים השכנזים משתגעים, מאיפה? הוא הלך עד הסוף. הוא הלך עד הסוף. ואחד הדברים הכי נוראים שיש לאדם זה, טוב, זו היה הרב עובדיה. אתה אומר לך, צריך שרוב עובדיה אומר, טוב, הוא היה מרן הבית יוסף. טוב, הוא היה רב עקיבא איגר. אז אולי מגיע לאף מקום. כי כוח רב בך. אל תאמר נער אנוכי, גם אני מסוגל. קח את עצמך לידיים, ותראה שאתה פשוט הולך ועולה. ויעפילו לעלות הארה. אתה תעלה, ואתה תעלה, ואתה תעלה, ואתה תראה שאתה תגיע עד לפסגה. אף פעם אל תתייאש. ותמיד בד בבד עם זה צריך ודאי תפילה. זה רבותיי תנאי שאסור להחסיר אותו לעולם. כל הזמן להתפלל לשם, א', תעזור לי ריבונו של עולם שאני אצליח. תן לי זיכרון, תן לי חשק בלימוד התורה, תן לי טעם. איי, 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 תן לי טעם. באר עינינו בתורתך ודבק לי בצוות דבר מצוותך ויחל להבנו לבוא לרד שמך. להתפלל וערב נא השם אלוקנו, ערב שיערב לי בפה, דברי תורתך ודבר... הפינו ביופיות עמך בישראל, כולנו, אנחנו כולנו צאצאינו, תפלל לילדים שלי. כולנו יודעים שמך ולמדת תורתך לשמה, לשאוף להגיע לי לשמה. לא להתקע במקום, לא מצוות אנשים מלומדה, אני רוצה להגיע לטופ, גם לדעת וגם להיות ירא שמיים, וגם לשמה וגם הכל הכל, אני לא רוצה חצי עבודה. אני רוצה שלם. שואפים לשלמות, בענייני העולם הזה הרבה מאוד. העולם הבא, כולם פתאום נסתכלים, מסתפקים לי במועט. לא, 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 אני רוצה הכי טוב, אני רוצה הכי טוב. זה צריך להיות רבותיי במהות של האדם. להתפלל על זה, להתפלל על זיכרון, להתפלל על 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 התמדה, להתפלל על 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 יראת שמיים. זה דברים שכשאתה מתפלל ואתה עושה אותם בד בבד, גם עשייה וגם תפילה וגם תורה ותפילה, מה שנקרא, על אח שלי, אתה על הסוס. אתה לא תאמין בעצמך לתוצאות. יום יבוא ואתה תגיד לעצמך, תשמע, תסתכל אחורה ותגיד, איפה הייתי ואיפה אני היום? איפה הייתי ואיפה אני היום? אתה יודע, אמרתי לכם פעם, יש אחד הדברים שמייאשים את האדם. כתוב, לב חכם לימינו, לב כסי לשמאלו. מה זה? מה, לחכם הלב בצד ימין? לכסי הלב בצד שמאל? מה זה? לב נמצא ככה, לקראת האמצע של החזה ככה, נוטה קצת לפה, זה המקום שאנחנו מקים על הלב. אז מה זה לב חכם לימינו, לב כסי לשמאלו? אז יש בזה הרבה פירושים. אחד הפירושים הנפלאים זה שאנשים שלומדים גמרא, מה הם עושים? הם קוברים את עצמם. איך הם קוברים את עצמם? הם דואגים לייאש את עצמם. מה הם עושים? איכשהו מתחיל את המסכת, מסכת שבת. קוף נון זין, 170, 57 דף. עכשיו ישר שהוא מתחיל בדף הראשון פה, הוא בדף ב' עמוד א'. אני רואה שאת כל זה אני יודע. תראה איזה, תראה כמה רשי, כמה... אין מצב, אין מצב. זה לב כסיל לשמאלו. הכסיל תמיד מסתכל מצד שמאל. שמאלה, אה? זה שמאלה. לב חכם לימינו. הוא הגיע לדף חף. נכון, יש עוד הרבה. אבל מה מסתכל? תראה כמה הספקתי. ימינו. יא! כל זה עשיתי! אז אם עשית 20, אז עוד פעם תעשה עוד 20, ועוד 20. ומה מורכב 157 אדם? לא 120 ועוד 20 ועוד 20. אדם שהולך עכשיו לירושלים. מה יפו פעמייך בנעלים בתנדיב? מה זה מה יפו פעמייך בנעלים? נעליים שלכם, אומרים חזל. אותם נעליים שאתם עולים איתם לרגל. מה זה? עומדות היו רגלינו שייך לירושלים. מי עומדות היו רגלינו? צעד ועוד צעד ועוד צעד. אתם יודעים מה זה? זה לא כמו היום, אתה עולה לאוטו 40 דקות, כביש 6 ירושלים. איזה כביש 6? אתה עולה על חמור, מגיע אחרי שבוע. שמע לך עצמות, אתם יודעים מה זה שבת על חמור? אתם יודעים מה זה? קל עצמותיי תאמר לה, מחמוך, הכל זז. אתה יורד מהחמור, אתה מרגיש כל העצמות שלך מדברות. איך נגיע לירושלים? עוד צעד, ועוד צעד. תכלס, בסופו של דבר ירושלים מורכבת ממיליון צעדים. אבל כשעשית צעד אחד, כבר התקרבת צעד אחד לירושלים. אז תסתכל אחורה, התקרבת צעד אחד.
אז מה אני אגיד? אומר המדרש, הכסיל הזה, הטיפש הזה, נכנס לבית המדרש. יא, אימא לי, כמה ספרים. את כל זה אני צריך לדעת. אני אומר לך, לא, זה ספרייה קטנה פה. איזה... ממש מעודד. את כל זה! נוח שלי, הרבה יותר מזה. מה, המדרש הטיפש הזה מה עושה? טוב, אני הולך, אין סיכוי שאני אדע את כל זה. הולך הביתה. אבל הפיקח הזה נכנס ואומר, מה אכפת לי מה יש בספרייה? אין לי אלא היום הזה, הרגע הזה, הדקה הזאת, והפסוק הזה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב ישובתו, באו. קיבלתי פסוק אחד, ברוך השם. מחר עוד פסוק. מחרתיים עוד שתי פסוקים, אחרי זאת חמישה פסוקים. פתאום יש לו פרשה, פתאום יש לו חומש שלם, פתאום שני חומשים, פתאום גמר כל חמישה חומשי תורה, מתחיל ללמוד משניות, סדר זרעים, מועד, נשים, נזיקים, קודשים, תארות, גמר משניות, מבחים בגמרות, פתאום קובץ על יד ירבה. יא, תראה כמה למדתי, אני לא מאמין! תעשו חשבון רבותיי מאדם שנלמד בשנה, כל יום רק שני הלכות, כל השונה הלכות בכל יום, שני הלכות. כמה יספיק בשנה? 365 יום כפול 2, לאן הגיע הבחור שלנו? 730 הלכות בשנה. אתם יודעים מה זה 730 הלכות? זה מטורף. עכשיו, מה זה שתי הלכות? זה כלום הרי. תאר לך שתיים בבוקר, שתיים בערב. לאן הוא הגיע? 1460. אתם שמים לב שזה פתאום נהיה כזה קטן. הלו! יצר, רע, עושה לך את הכל, אר! אר, שליחות השערה, קטן, קטן, מעט מעט הגרשנו מפניך. אין לי סיכוי! בני ישראל היו במצרים, היה להם סיכוי להגיע למשהו ממתת שערי תומה? בדרך השכל? אין סיכוי. אלה ילמדו תורה, רבותיי, אלה יקבלו תורה, אלה יגיעו האנשים האלה שהיו במצרים עובדים לפרות, היו עובדים, תחילה עובדי עבודה זרה עובדתנו, במצרים עובדי עבודה זרה, משכו קחו לכם, משכו איתכם לעבודה זרה. אלה יקבלו תורה, אלה יגיעו לממתת שערי קדושה, ממתת שערי תומה. תגיד לי, אתה רציני? כן. כן, אח שלי. אתם יודעים מה אומר? אני רוצה להגיד לכם משהו, אתם חייבים לשמוע את זה. תשמעו מה אומר רבי לוי יצחק גברדיץ' עליו השלום, סנהדרין של ישראל, הוא אומר ככה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא במצרים כתוב, הוא פסח השם על בתי בני ישראל, נכון? שמים את הדם לאות על הבתים, והשם פוסח. כתוב שהשם פסח על הפתח. תשמעו מה אומר רבי לוי יצחק גברדיץ', תקשיבו טוב. הוא אומר, כתוב בחז"ל, אם אדם רוצה להתקרב להשם, מה צריך לעשות? פיתחו לי פתח, כפיתחו של מחט. צריך לפתוח פתח. אם אין פתח, אין כלום, נכון? אחרי שאתה תפתח פתח, אני אפתח לך כפיתחו של אולה. יפה. אז זאת אומרת שאם אדם לא פותח, לא יפתחו לו. אומר רבי לוי יצחק גברדיצ'וב, נכון. אבל במצרים אשר פסח על הפתח, דילג על הפתח, אפילו פתח הם לא עשו. גם פתח לא היה להם, והשם פתח להם. אתם מבינים מה שאני מדבר? מביא לה לרעיון. זאת אומרת, אתה לא מסוגל לעשות לגמרי? גם את זה השם עושה לך. אז מה, מישהו יכול להגיד לי שיש משהו שאין סיכוי? אני לא מכיר משהו בלי סיכוי. מי שמסתכל על הפרטים הרבים האלה ורואה את כל הגדולים הללו, מה אמרו? אומר, בואי נע, אז מה אני עושה פה? למה אני לא זז? תניע, אח שלי, רק סע. סע, הכל פתוח. יש אחד אומר, תשמע, למה אתה לא נוסע? פקקי, איזה פקקי, מה שלי, כביש יש פתוח, רק אתה נותן גז, רק נוסע. נוסע ישר עד הרשב"י, אין לך כלום. הוא לא אמר, הצל, שחל בדרך, הרי בין הרחובות. מה אתה מבלבל את המוח? אין כלום, סע. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, בזה אני אסיים ואומר לכם, אחים שלי. כל כך חבל שיש כל כך הרבה אנשים בעולם שהם מצבות, כמו שאמר אותו גדול. קברו את עצמם, קברו את המאוויים שלהם, קברו את הרצונות שלהם, קברו את התשוקות שלהם בגלל איזה טיפש שזרק להם מילה, או בגלל הטיפשות של עצמם, שהם קברו את עצמם ואמרו, אני לא מסוגל. אין דבר כזה לא יכול. תלמדו טוב. אתם יודעים למה? כי איתך אני נאום השם. אני איתך. כשהוא אומר למשה רבנו, אומר לירמיה, איתך אני נאום השם. משה רבנו, מה אומר לו? אומר לו, אני איתך. אני איתך. כי אהיה עמך. מה אתה מפחד? אז אם אני איתך, יש לי מגבלות? כשהוא מוגבל חלילה? כל טוב. בואו נהיה איתנו. וידכה אותנו לממש את עצמנו באמת, ולהאמין בכוחות שנתן לנו, ולעלות ולטפס איתם, ונזכה בעזרת השם יתברך.
מילוי, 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 להגיע לשמיים, לא יגידו לנו למה לא עשית, נראה את הספרים שהיינו צריכים לחבר, נראה את היכולות שהיה לנו שמימשנו אותם, שנזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן, בעולם יאמר די לצרותינו, שלח צדקנו, אמן ואמן.